אני רק צריך לבלום פה את הנפילה של ההוא שם, משהו קטן. כאילו איזו בלטה כזאת, ואז אנחנו משלמים. הנה, מצאתי. אני מצלם בכלל, כאילו מה קורה פה באופן כללי. כאילו... אני אחרי זה אשאל, אני חייב להראות את זה לכל מיני אנשים ולשאול אם הם הבינו מה... אנחנו מנסים לפענח כן. את הקונסטרוקציות של זילבר. כן, שימו לב, הוא תקע פה מזרון הוא תקע שם כרית, צלם, כרית בפינה, כדי לבלום את המזרון. את היד שלי תצלם שאני מראה, כן? תקרבי את התנור. ולמה המזרון תקוע פה, אנחנו יודעים כבר? לשים את הרגליים. זה קונסטרוקציות של זילבר. יאללה, תתחילו להיכנס למיטה. תתחילו להיכנס למיטה, צילמת את זה? כן, יש... זה הכל... הכל מתועד. כן. איפה... נו, אנחנו מתכסים כבר, יאללה. תוריד את הנעליים. פשט בכלל. אבל יהיה ריח. לא נורא. לא לקחת פיג'מה, טרנינג וזה? פיג'מה? הבאתי לו. הנה, זאת הפיג'מה שלי. ואם עכשיו זה לא טוב לשים את החולצה. בדובי שלי! תראה לנו רגע את הפיג'מה. מה? כאילו... אני אמור ללבוש את זה. זה אמור להיות עליי תכף. הנה, עם כפתורים פרוטים. גדול. פשוט. אני לא יודע למי זה מיועד במקור, היה מיועד במקור. ומה זה עושה אצלך בבית, אבל זה קטע. רגע. זה קטע מעולה. גם חיות. שימי את האצבע בפה. ככה אני הולך להיראות. ככה אני הולך להיראות. אני גם רוצה. לא נחמד. אין פה זום, נכון? יש זום במצלמה הזאת? כן. איך עושים זום? ולמה רואים אותי פה בפינה למטה? איפה רואים אותך בפינה למטה? לא, זה הסרט הקודם, מה שצילמת את עצמך. בווידאו אין זום בווידאו. טוב. לא. אבל ככה עושים זום במצלמה, שאני יודע. כן. כמה זמן לקח ללמוד כל הפונקציות האלה? כמה זמן לקח ללמוד את כל הפונקציות האלה? רגע, יהודית מתפשטת. אני כבר איבדתי את כל הפונקציות של הטלפון. קודם נעליים עם מורידה. את המכשיר הזה של האלפא ב-1991, הנפתח שהיה מתקלקל שהיה לו שתי פונקציות. זהו? נעליים וזהו? מאכזב. טוב, נגמר הסרט, זהו? סיימנו? מקלקל אותנו, זה